וואו, איזו שבת חרה זאת הייתה. ולפני שמישהו קופץ ואומר שאני מתעקש כל הזמן להשחיר את פניה של ישראל, יש פה פשוט מה שאני קורא תעשיית הדכדוך. זאת אומרת, הוא קורא תעשיית הדכדוך. אני רק קורא את מה שהוא קורא, כי אם אני לא אקרא בהתחלת התוכנית את מה שהוא קורא, אז בסוף התוכנית אני צריך לקרוא את מה שהוא כתב. לפני שדני דנון ואורן חזן, ומירי רגב, ונאוה בוקר, וענת ברקו, ואופיר אקוניס, צועקים שהם לא מבינים מה האום רוצה מהחיים שלנו, ופוי האום, ואיכס אובמה, וזה הכל בשביל הפלסטינים זה, הם התחילו אנחנו להגיד אותם לטראמפ. לפני שהם לא מבינים מה קרה אתמול באום, ואיך מתוך 15 מדינות שחברות במועצת הביטחון, אף אחת לא הצביעה בעדנו, מצאתי דרך להסביר להם ככה שהם יבינו. הנה רשימה של כמה מדינות בעולם שלא תומכות בישראל. Switzerland, Austria, Czechoslovakia, Italy, Turkey and Greece, Poland, Romania, Scotland, Albania, Ireland, Russia, Oman, Bulgaria, Saudi Arabia, Hungary, Cyprus, Iraq and Iran, there's Syria. Oh, okay, okay, let me speak. Dai, let me. Let me speak. אתה רוצה להגיד עוד משהו על תעשיית הדכדוך, ביבי? כי עם הסנקציות הבינלאומיות שעוד שנייה כל העולם מטיל עלינו, תעשיית הדכדוך היא התעשייה היחידה שתישאר כאן. ואני אגיד לך עוד דבר, בגלל החרם, אנחנו גם לא נוכל לייצא את הדכדוך הזה לשום מקום. אנחנו נישאר כאן בארץ עם כמויות פסיכיות של דכדוך. אז מה אכפת לך שמישהו על הדרך מתפרנס? איזו שבת חרה זאת הייתה. סתירת לכי מדינית להתנחלויות ולנתניהו באופן אישי. The UN has adopted a resolution that condemns the construction of Israeli settlements on Palestinian territories. The United Nations Security Council has passed a resolution that demands an end to Israeli settlements in Palestinian territory. אוקיי, מספיק. די, בבקשה, די. הבנו, כל העולם שונא אותנו, אבל בסוף עוד למחוא כפיים? מה רציתם להשיג עם הכפיים האלה? הדרן? שדני דנון יעלה שוב לבמה ויתפוס את המיקרופון וישיר עמו לארצ'יק נחמד? היה ממש נחמד? יום שישי בערב, יהודי יושב לראות טלוויזיה, זה מה שדחוף עכשיו לאום להתעסק איתו? העוולות הנוראיות שישראל עושה בשטחים? ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון? יודעים מה אפילו? ההתנחלויות ביהודה ושומרון? ברצינות, אין לאום פשעים נגד האנושות יותר גדולים שהוא צריך למנוע? רמז. There's Syria! Syria! ועברו שם לנשק כימי. בחלברי יימשך השבוע הטבח ההמוני. בתימן תימשך מלחמת האזרחים בין החות'ים לסונים, שכבר הרגה יותר מ-10,000 איש. בניגריה, בוקו חראם ימשיכו לחטוף ילדות כי הן לא מוסלמיות מספיק. ולא מדבר על זכויות האדם שיופרו בשם האסלאם בסעודיה, ועל הרציחות הפוליטיות בטורקיה, ועל הפיגועים שדאעש יעשו באירופה. ואנחנו מה? מה? נדליק השבוע 8 נרות? ואובמה! ברק אובמה, חתן פרס נובל לשלום, שאחרי 8 שנות מדיניות חוץ פסיבית ועלובה, משאיר אחריו עולם של מלחמות וטרור וכאוס. לממשל האמריקאי הזה יש כל כך הרבה דם על הידיים. אם אני הייתי, אם אני בכלל לא הייתי מרים יד אתמול בהצבעה, שלא יראו. איזו סכין בגב אובמה תקע לנו אתמול. לפחות זה היה באום, אז בזכות המזנון שדני דנון הקים שם, זה היה סכין קשר. אבל זה עדיין. אתם ראיתם איך זה העליב את שטייניץ? כואב הלב שאחרי 8 שנות ידידות עם ממשל אובמה, ידידות שהיו בה גם חילוקי דעות בנושא האיראני ובנושאים אחרים, אבל 8 שנות ידידות ושיתוף פעולה, זה אקורד הסיום, אקורד כואב, אקורד צורם, אקורד לא הוגן. אין דבר כזה אקורד לא הוגן. זאת אומרת, אני לא מוזיקאי, אבל אני די בטוח שאקורד לא יכול להיות לא הוגן. אקורד יכול להיות מז'ורי או מינורי, מוגדל או מוקטן, משולש או מרובע. ושטייניץ אמור לדעת את זה, כי הוא גם מינורי וגם מוקטן וגם מרובע, אבל... אבל אין דבר כזה אקורד לא הוגן, וגם אין דבר כזה במדיניות חוץ של ממשלה להגיד לא הוגן. מאז ההצבעה אתמול, מנהיגי הימין, נגיד שטייניץ וצחי הנגבי, הם מתחרים ביניהם מי יתקוף בטלוויזיה יותר חזק את אובמה ואת האום, מי יקלל יותר חזק את העולם שבוחן ומבקר אותנו, אבל אני אומר לכם, זה לא עזר לשבת מול הטלוויזיה ולצעוק השופט בן זונה.
תאמינו לי, זה מה שעשיתי אתמול, כל המשחק של מכבי נגד הטורקים. זה לא שינה את התוצאה. וביבי, ביבי שפרסם פוסט באנגלית כדי שאובמה יבין וכתב שאובמה שיתף פעולה עם ההחלטה הבזויה של האום. ודני דנון, שעלה לנאום שם אתמול אחרי ההצבעה ואמר פחות או יותר את אותו דבר, זה גם לא יעזור לצעוק לשופט בפרצוף שלו שהוא בן זונה. תאמינו לי, זה מה שעשיתי ליד אליהו ביום רביעי, במשחק של מכבי נגד צסקה. לא שינה את התוצאה. איזו שבת חרה זאת הייתה. אתם יודעים אגב למי זאת לא הייתה שבת חרה? למי שלא ראה טלוויזיה. למי שלא ראה בהצבעה באום כמה העולם שונא אותנו. למי שלא כעס על הנטישה של אובמה. למי שלא הרגיש מושפל ממחיאות הכפיים האלה בסוף ההצבעה. למי שלא ראה את כל זה בטלוויזיה, או שמע על זה ברדיו, או קרא על זה באינטרנט, או קיבל על זה פוש בסמארטפון, או ענה לטלפונים מחברים שלו בארץ, וכל העולם ששאלו, מה יהיה עכשיו? כל העולם מזמבר אתכם, את מכבי. וגם המדינה שלכם בדרך לבידוד בינלאומי. ומי היה מנותק כל השבת מתקשורת ואלקטרוניקה ולא הייתה לו שבת חרה? נפתלי בנט. ובצלאל סמוטריץ', ואורי אריאל, ומוטי יוגב, ובן דהן, וסלומיאנסקי, וזאב אלקין, וציפי חוטובלי. מה אתם עושים? תוציאו אותם משם, אישה! היי. ולארז סגל לא הייתה שבת חרה, ולחגי סגל, ולקלמן ליבסקין, וגם למתנחלים, לרובם הייתה שבת אחלה. הרי 30% מהם חרדים, לפי מרשם האוכלוסין נכון ל-2016, 47% מהם דתיים עם כיפות סרוגות, סך הכל ל-77% מהמתנחלים לא הייתה שבת חרה, כי הם פוחדים מאלוהים, שמסתכל ומשגיח שהם לא רואים טלוויזיה, הם לא פוחדים מהעולם שמסתכל ומשגיח מה אנחנו עושים ביהודה ושומרון. אבל לכל שבת יש מוצאי שבת. ובמוצאי שבת, כל שבוע, אנחנו פה בגב האומה מספרים לכם מה באמת קרה. אז שבוע טוב, בנט וסמוטריץ' ואורי אריאל וכל החבר'ה בימין, זוכרים איך התלהבתם כשמירי רגב אמרה... כפיים! אז אתמול הגיעו הכפיים. ועכשיו גם כפיים. ולפני שמישהו קופץ ואומר שאני מתעקש כל הזמן להשחיל ומשקר שאני חלק ממדמנת העיתונות, התקשורת. קצב הלך על פחות. אני... ויצא מהכלא על יותר. אני לא מאלה שבוכים על מצבם של הפלסטינים המסכנים בשטחים. אתם מכירים אותי, אני לא בוכה על אף בן אדם. לא משנה מה מצבו ובאיזה שטח הוא נמצא. אני בכיתי פעם אחרונה בכיתה ה' כשרן סטרול דפק לי מכות במגרש כדורגל בבית ספר ונועה סטאצן ראתה. ואיפה היה העולם אז, אני אכפת לי רק מאיתנו, הישראלים. אני מתבאס רק מהרעיון שאנחנו צריכים לוותר על שטח לטובת טרוריסטים פלסטינים. גם אני שמחתי לרגע כשמירי רגב כתבה על היד שעמונה לא תפונה, ונפתלי בנט אמר על חוק ההסדרה. זה יום היסטורי. היום כנסת ישראל עברה ממסלול של הקמת מדינה פלסטינית למסלול של ריבונות ביהודה ושומרון. ושלא יהיה לכם ספק, חוק ההסדרה הוא חוד החנית של החלת הריבונות. כן, אמר, ואז קיבל מהר את הטלפון והרדיו והטלוויזיה, כי נכנסה שבת. אבל לכל שבת, לכל שבת, יש מוצאי שבת. היועץ המשפטי מנדלבליט אמר לראש הממשלה ולשרים, חוק ההסדרה יביא אתכם לבית הדין הבינלאומי בהאג. לא טוב. חוד החנית של החלת הריבונות, כן טוב. האג, לא טוב. האג, אורן חזן, לא אמסטרדם, האג. גם אני לרגע שמחתי כשראיתי את ביבי מודיע השבוע בצ'אט בפייסבוק שלו. היום אנחנו מייצרים בריתות ואחות יחסים עם המעצמות הגדולות באסיה, עם כל מדינות אפריקה, עם כל מדינות אמריקה הלטינית, עם ארצות הברית, יש לנו ברית שהולכת ומתעצמת בהיקפים שפשוט לא קיימים בשום מדינה אחרת. זה דבר רב עוצמה, וזה נותן לנו עוצמה. זו המדיניות שלי. איתה אנחנו נשבור גם את הרוב האוטומטי נגד ישראל באום. טוב, הרוב אתמול הוא לא היה אוטומטי, הוא היה ידני. לכל שבת יש מוצאי שבת. בוא נראה מי הצביע נגדנו אתמול ובסוף עוד מחא כפיים. סין הצביע נגדנו ויפן הצביע נגדנו. המעצמות הגדולות באסיה. נכון. אנגולה הצביע נגדנו וסנגל הצביע נגדנו בהחלטה שמצרים הגישה. כל מדינות אפריקה. נכון. אורוגוואי הצביע נגדנו ונצואלה הצביע נגדנו. כל מדינות אמריקה הלטינית. קורקטו. וגם...
אתה כמעט בטוח שזה אחת הפעמים האחרונות שאנחנו צוחקים על המצב הזה שלנו בעולם? בואו נבלה מכל רגע שיש. גם רוסיה הצביעה נגדנו, ובריטניה, וצרפת, וספרד, ואוקראינה, וניו זילנד, ומלזיה, כל המדינות, מכל היבשות, הצביעו נגדנו, רק אטלנטיס נהדרה. וארצות הברית, שהיא לא רק שהיא לא איתי לווטו, היא נמנעה. עם ארצות הברית יש לנו ברית שהולכת ומתעצמת. זוכר, ביבי, שאדלסון אמר לך לעזור לו להריץ לנשיאות את מיט רומני נגד אובמה? זוכר איך השפלת את אובמה עם הנאום בקונגרס נגד ההסכם שלו עם איראן, כשהכל כבר היה סגור, רק כדי להרוויח כמה קולות בבחירות בארץ? לכל שבת יש מוצאי שבת. ובארצות הברית, הם 7 שעות אחרינו, אז תתכונן, עוד 7 שעות יחגגו עליך גם שער. Live from New York, it's Saturday night! טראמפ! טראמפ יציל אותנו, טראמפ! מאז הבושה בהצבעה אתמול בלילה, זה מה שביבי אומר, זה גם מה שטראמפ צייץ, שכשהוא יהיה נשיא, היחס של ארצות הברית, של האום, של כל העולם לישראל יהיה יותר טוב, גם בנט והחברים שלו חושבים ככה. ניצחון טראמפ הוא הזדמנות אדירה לישראל, להודיע באופן מיידי על חזרה מרעיון הקמת פלסטין בלב הארץ. תם עידן המדינה הפלסטינית. חברים, העניין הזה נגמר. הנשיא החדש שנכנס, ייכנס עוד מעט לתפקידו בבית הלבן, ייצג מדיניות אחרת לחלוטין, מדיניות שעל פי כל הסימנים תתמוך במדינת ישראל ובזכותה ההיסטורית והלאומית והדתית להתיישב בכל מרחבי ארץ ישראל וגם יהודה ושומרון. תחל תקופה חדשה לישראל, תקופה שבה מדיניות שתי מדינות שתי עמים תהפוך הדבר הזוי לפח ההשפעה של ההיסטוריה. אין ספק שנשיא שמדבר על זה שברור לו לחלוטין הקשר של מדינת ישראל, של העם היהודי לכל חלקי ארץ ישראל, הוא רוח גבית גדולה מאוד לקשר הזה. בפרצוף שלכם פלסטינים! אל תיתנו לבילון החרוזים לפגוע בכם בדרך החוצה. טראמפ זה בן אדם ש-18 שנה העלים מיסים. מה זה בשבילו להעלים החלטה של האום? או את פתרון שתי המדינות, או 2.5 מיליון פלסטינים. אוי ואבוי, הגיע מוצאי שבת. תקשיבו לי, אנחנו יכולים לשכנע את עצמנו שהתגובה של ישראל להצבעה אתמול באום תפתור את הבעיה, כי מי יעז להתעסק איתנו אחרי שתכנסנו ככה באמא של סנגל? אנחנו יכולים לשכנע את עצמנו שלהצבעה הזאת אין באמת שיניים, שהיא לא תביא עלינו בסוף סנקציות וחרם, שהיא לא תסבך אותנו בבית הדין בהאג. סנגל? אנחנו יכולים לתת לטראמפ לשכנע אותנו שהוא יעלים את הבעיה הפלסטינית, וטוב שבתקציב שעבר השבוע המדינה משקיעה בכל ישראלי ממזרח לקו הירוק פי 5 ממה שהיא משקיעה בישראלי ממערב, הלא, כי נוער הגבעות זה רק הסבים שוטים שנצליח להשתלט עליהם, והרצח של משפחת דוואפשה ומוחמד אבו חדר הם האחרונים, ולא מבטלים את העליונות המוסרית שלנו מול הפלסטינים. סנגל. בואו, החזרנו משם את השגריר להתייעצויות. אנחנו יכולים לתת למירי רגב לשכנע אותנו שעמונה לא תפונה, למרות שזה נוגד את החוק הבינלאומי. אנחנו יכולים לתת לביבי לשכנע אותנו שהיחסים שלנו עם העולם מצוינים, ושזה בסדר שאין לנו שר חוץ. סנגל, בטח סנגל. גם ביטלנו את הביקור של שר החוץ שלהם פה בחודש הבא, כי אם לנו אין שר חוץ, לאף אחד לא יהיה שר חוץ. ואנחנו יכולים גם, כמובן, לתת לנפתלי בנט לשכנע אותנו בזה. השם אומר לאברהם, ארץ ישראל היא שלך ושל צאצאיך עד עולם, לנצח נצחים. אבל אתם יודעים, גם הנוצרים מאמינים בתנך הזה, גם המוסלמים מאמינים בתנך הזה. ולכן אני חושב שהגיע העת להגיד משהו נורא נורא פשוט. זאת הארץ שלנו. זאת הארץ שלנו. נכון, יש טילים, יש פה, יש שם, ויש ערבים, ויש פה. זאת הארץ שלנו בהתחלה, באמצע ובסוף. וכשאנחנו נהיה מאוד מאוד חדים בעניין הזה, גם העולם שמכיר בתנך יבין את זה. אבל לא בשבת. אתמול בערב העולם לא הבין את זה, כי אתמול היה ערב שבת, ואלוהים אולי הבטיח לאברהם את כל הארץ, אבל אלוהים לא עובד בשבת. זאת גם הסיבה שהפתיע אותנו ככה במלחמת יום כיפור, שפרצה באיזה יום? שבת. זה מה שקורה כשאתה סומך על מישהו שיום אחד בשבוע לא זמין, ובשישה ימים האחרים לא קיים. אלוהים, שאנחנו היהודים סומכים עליו, הוא גם לא היה בשואה. אבל גם האויב הגדול של העם היהודי, האום, גם לא היה קיים בשואה. למרבה הצער, אחרי השואה, האום כן קם. ואתמול הוא בהחלט היה קיים. והנה, הגיע מוצאי שבת, ועכשיו סיפרנו לבנט ולחברים בבית היהודי ולחבר בהתנחלויות מה היה אתמול. והלקח מכל הסיפור הזה הוא, ברור, אסור לתת למוצאי שבת להגיע שוב.
לעשות הכל, לבנות בהתנחלויות, לספח את כל השטחים, להפוך את המדינה היהודית שלנו למדינה יהודית פלוס 2.5 מיליון פלסטינים בלי זכות הצבעה, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לא לראות שוב את התמונות המפחידות והמרגיזות והמשפילות האלה, זה לא להסתכל. לכבות טלוויזיות, מכשירי רדיו, מחשבים, סמארטפונים, שהעולם יעשה מה שהוא רוצה, כי לנו אין יותר מוצאי שבת. מבחינתנו, מעכשיו זה ברצף. שבת היום! שבת היום! שבת היום! כן. זהו, זה מה שיש לי להגיד על ההצבעה נגדנו אתמול באו"ם.